עכשיו במסך הראשי של המערכת, ואפשר לראות בצד ימין למעלה את המסך About, עם כל הפרטים שביקשתם. מפה אפשר להיכנס כדי לראות את רשימת היוזרים. עכשיו יהיה לכם הודעת שגיאה, there is no user in the system, ומפה אפשר להתחיל או להכניס במערכת, ולכן כאשר נעשה לוגין תהיה הודעת שגיאה, ולכן אפשר להתחיל עם new user, כאשר אפשר לראות שהפסוורד משתנה, הצבע שלו משתנה לפי החוזק שלו, בינתיים נאשר אותו מאוד פשוט, כדי שיהיה לנו קל יותר לחזור ולהיכנס למערכת. ואפשר לראות שפה יש כל מיני צדות שמופיעות בהם שגיאות. אם למשל אני אכתוב אימייל שהוא לא לפי אימייל תקין, אז כשאני אעשה submit ויגיד לי invalid email, ויבקש מהיוזר לחזור על הפעולות ולרשום מייל תקין. אז רגע ולרשום מייל תקין, גם נראה בהמשך מה זה יעזור לנו. אנחנו רואים שכל שלב של עבודה עם מערכת היא בודקת שכל הנתונים שאנחנו מוצאים נכונים, ובעצם עוקפת בצורה מאוד ישרה את העניין הזה. אחרי שהצלחנו ויצרנו חשבון, אפשר לראות שבצד ימין לאורך כל המערכת נראה גם לוגאוט וגם מייקאונט. מייקאונט מאפשר להגיע לפעולות ולוגאוט לצאת משם. במקרה שיצאנו ושכחנו את הסיסמה, אפשר לרשום שבעצם המערכת אוטומטית תשלח אותו למייל שרשמנו במערכת, כמו שאפשר לראות כאן. וקיבלנו מייל, Humanitarian Aid Management, שבעצם מסביר לנו, your password for the Humanitarian Aid is 1. אז כרגע היוזר קיבל את הפסוורד בחזרה, ויכול להיכנס למערכת. אוקיי, אחרי שמשתמש נכנס למערכת, הוא רואה את הממשק, משתמש עם כל האופציות ופיצ'רים שיש לו, וכמו שאתם רואים, אנחנו השקענו לא רק במבנה נתונים, אלא גם בחוויית המשתמש. ולמשל, החלקנו את הפעולות לפי קבוצות, ככה שהן יהיו מחוברות ביחד לפי איזשהו היגיון ולוגיקה. כרגע אפשר לראות שכל פעולה שאנחנו נבצע, בגלל שאין לנו שום משימות ואין לנו שום קבוצות במערכת, אז אוטומטית נקבל הודעת שגיאה, שיגיד לנו שאין לו טאסק, אין לו טים, הוא לא יכול לעשות שידוך, וגם אם למשל אני אשתמש ברסטלט ונבקש את כל המשימות ואת כל הקבוצות, כתוב, there is no data in the system for this parameter. כלומר, גם הרסטלט נותן לנו הודעת שגיאה. כרגע רק ניצור עוד שני מבחנים חדשים, בשביל שנוכל להראות לכם את כל הפונקציונליות של מערכת. אז נוכל להוסיף עוד מלא דברים. בנוסף אפשר לשים לב שבמערכת שלנו לכל שדה בעצם יש כוכבית עם זה שדה חובה, ובמקרה של זה רק זה שדה של phone number אין כוכבית, זה השדה היחיד שהוא נדרש. אז ככה שיצרנו שלוש חשבונות, ואפשר להתחיל וליצור טאסק חדש. מהרגע שאנחנו רוצים ליצור טאסק או טים חדש, אוטומטית המפה נטענת כבריכת מרדל על חיפה, באזור עם רדיוס מסביב לחיפה, ועם קליק על המפה אפשר לראות שהשדה גיאוטאג בעצם ממלא את הנקודה הגיאוגרפית איפה שאנחנו נמצאים, ופה אפשר להמשיך. ולהוציא את המשימה החדשה במערכת, בשביל בהמשך ליצור טים חדש ולעשות זה מאצ'ינג ולהרוס כאן כל האפשרויות. עכשיו כדי ליצור טים חדש, אנחנו קודם כל המפה נטענת ומראה לנו האם יש טסקים וטימים במערכת. אפשר כאילו כשאנחנו עוברים על הטסק רואים מה ה-ID שלו, ואם לוחצים עליו אפשר לראות את כל הנתונים עליו. עכשיו נחליט לבנות טים חדש.
נגביל אותו לשני אנשים, שנוכל לראות לכם מה קורה כשאדם נוסף מנסה להצטרף לטים הזה, וברגע שישתמש ליצור טים, אז הוא גם אוטומטית שייך אליו. ובגלל זה אם נסתכל על מי הפרטנר שלו, you are alone in this team, אבל אם הוא רוצה להתחבר לטים, אז כתוב, please press left to quit your team, כי הוא הבן אדם. הוא כבר שייך לטים, הוא לא יכול להשתייך לטים אחר, לפני שהוא עזב את הטים שהוא כבר שייך אליו. כרגע ניצור עוד משימה במערכת, שנוכל לאחרי זה לעשות את המייפינג בינה לבין טים, וניכנס למערכת היוזר האחר בשביל ליצור את בשביל גם לאפשר לו להתחבר לטים. אז אם רומן רוצה להתחבר לטים, הוא יסתכל על כל הטימים שמופיעים, והנה הוא מצא טים, הוא יכול או ללחוץ עליו, ואז אוטומטית המספר של ה-ID של הטים מתמלא, והוא יכול ככה לעשות ג'וין ולהתקלב. עכשיו גם המשתמש השלישי ינסה להצטרף לאותו טים, הוא לא יצליח לעשות את זה, כי קיבלנו את הטים לשני אנשים בלבד. אנחנו נותנים לו את אותו טים, וכמובן הוא לא מצליח להצטרף אליו, ועובדה שגם הטים. כרגע נחזור לחשבון של רומן, כדי לראות מי נמצא איתו בטים. לרומן יש טים פרטנר אחד, שזה מנו. סיימנו בגדול עם כל עניינים של לבנות ולהצטרף לטים, ונראה כרגע את אמצעי חיפוש והצגת מידע של המשימות ושל הקבוצות. קודם כל אפשר לראות לרומן אין טים, ובגלל זה הוא גם המערכת מצדיקה את ההודעה מדהימה. אם מנו נכנס, נוכל לראות את כל הטסקים שלו, וככה הוא יוכל גם להחליט או לחפש מה שהוא רוצה, אם הוא רוצה לראות כל מה שקורה, והוא גם יוכל לראות את השידוכים אם קיימים שידוכים. יש שני אפשרויות כדי לשדך בין הקבוצה שלך לבין אחד המשימות שקיימות. הוא יכול לעשות את זה מניואלי, הוא יראה את כל הטימים, אבל הטים שלו יהיה עם דגל מסוים מיוחד שעליו יהיה כתוב אולי, שהוא ידע לחפש את הטסק הקרוב ביותר לטים שלו, ואם הוא יבחר למשל בטסק 2, אז אוטומטית נפתח כל המידע על הטסק 2, וגם אוטומטית ממלא את השדה של הטסק 2, כדי שהוא יוכל לעשות את השידוך בצורה יותר פשוטה. אם הוא רוצה עכשיו לעשות את זה אוטומטית, אז המערכת תגיד לו שקודם כל הוא כבר משודך, הטים שלו כבר משודך לטסק 2, ורואים גם את השידוך. הוא יכול לעשות רימוב, ורק אחרי שהוא עשה רימוב, הוא יכול לעשות את זה אוטומטית. עכשיו אפשר לראות שהמערכת בחרה בהצטרפות אוטומטית לטסק 1, במפה זה נראה מאוד קרוב, אבל בעצם הטסק 1 הוא טיפה יותר קרוב, לכן בבחירה אוטומטית המערכת בוחרת בו. המערכת עוברת על כל הטסקים שקיימים בסביבה, בודקת מי פנוי, ומסדרת את זה לפי המרחק. כרגע נראה את החיפוש לפי רסט. אם אנחנו שמים בסרצ' שלנו קבוצות שקרובות לחיפה, עם רדיוס של 500 שהוא די גדול, אנחנו נוכל לראות את כל הטסקים וטימים שנמצאים באזור הזה. אפשר גם לראות את זה דרך ה-KML. יש לנו שתי אפשרויות, או לראות ממש את הפייל עצמו, לשמור אותו על המחשב שלכם, או ליצור פשוט, ישר נראה גם את הטימים וגם את הטסקים. על המפה שטוענת את ה-KML, ונציג את זה בצורה אוטומטית, בצורה וכלים של גוגל. אפשר לראות גם את הטים שלנו, גם שני הטסקים וגם השידוך שקיים ביניהם. כשמשתמש שרוצה למחוק את החשבון שלו ממערכת, יש לו את האופציה מיוחדת שמודגשת באדום. ולוקחים בחשבון שמהרגע שהחשבון שלי נמחק,
גם אם אני הבן אדם האחרון שנמצא בקבוצה, הקבוצה גם נמחקת, אחרת הקבוצה נשארת אם יש עוד יוזרים, וגם כל הטסקים שאני יצרתי יוצאות מהמערכת. הגענו לסוף, עכשיו חזרנו למסך הראשי עם שני יוזרים, כי מחקנו אחד משלושתם, ואפשר להיכנס ליוזר ולראות את שני היוזרים שנשארים, וכמו שאמרנו לכם, הפון נמבר הוא לא חובה, ולכן הוא לאו דווקא מוצג. אנחנו מקווים שנהנתם, ושיהיה חופש נעים.